היי חברים, מה שלומכם? אז נעים מאוד, לי קוראים רון, והיום אנחנו נדבר על נושא שרלוונטי כמעט לכל בעלי העסקים. איך יוצרים תוכן איכותי בעזרת AI וחוסכים הרבה מאוד זמן והשקעה, בלי להיות יצירתי יותר מדי או עם יכולות שיווקיות מרשימות. אז בימינו יש המון כלים כמו GPT שבטח שמעתם עליו, פרפלקסיטי ועוד כמה וכמה דברים דומים. והיום מה שנעשה זה להבין איך להשתמש בכלים האלו ולרתום אותם לטובתנו. מי שלא כל כך מכיר, אז בינה מלאכותית בגדול היא מערכת שמחקה אינטליגנציה אנושית. בעצם היא לוקחת משימות או דברים שהאדם מבצע ומנסה לחקות את מה שהוא עושה. לאט לאט המערכת אוספת מידע ולומדת איך לבצע את המשימות האלה באופן יעיל יותר ולאט לאט משפרת את התוצאה שהיא מגיעה אליו. אז אתם יכולים לראות את זה בצ'טבוטים לדוגמה, שאולי יצא לכם לקבל מהם מענה בשירותים שונים, לפעמים בבנקים זה קורה לנו, לפעמים בכל מיני חברות גדולות זה אפילו יכול לקרות. ויכול להיות כמו JetGPT לדוגמה שיחסית מוכר, אבל גם אם לא, אז אני הולך להסביר ממש צעד צעד איך לעבוד ומה צריך לעשות. אז גם אם אתם לא הכי מבינים בטכנולוגיה זה בסדר גמור, אני הולך להסביר לכם ממש דבר דבר, ואני בטוח שתצליחו להשתמש בכלים שאני מראה בסרטון הקרוב. אז ממש עוד רגע אנחנו הולכים לדבר על איך ליצור תוכן איכותי בעזרת שתי פלטפורמות AI. הראשונה היא ChatGPT שקצת יותר מוכר לכולם, והשנייה היא פרפלקסיטי. שתי הפלטפורמות יעזרו לנו ליצור את התוכן שלנו היום. זה יכול להיות תוכן על כל סוג עסק שתרצו, מפוסטים בפייסבוק, באינסטגרם, בלוגים, מיילים, ממש כל דבר. ספציפית היום אנחנו נלמד על איך ליצור תוכן לפייסבוק, אבל את מה שנלמד תוכלו לקחת לאיזה שימוש שרק תרצו. אז אחרי שדיברנו על מה הולך להיות היום, בואו נתחיל. אז הפלטפורמה הראשונה שנדבר עליה היא ChatGPT, יחסית מוכרת לכולם, אז אני רוצה שתיכנסו לדפדפן שלכם ותרשמו למעלה או איך שאתם רוצים, GPT. ברגע שנכנסים אתם בוחרים את האופציה הראשונה עם העיגול הירוק הזה ולוחצים עליה. מה שיקרה בעצם אנחנו ניכנס לדף הראשי של הפלטפורמה. יפה. כאן נרצה להיכנס, אני לוחץ על sign up, במידה ואתם רשומים אתם יכולים להיות רשומים, כאן אתם יכולים למלא את הפרטים שלכם או לגדול למטה ולהיכנס דרך גוגל. במקרה הזה אני אכנס למשתמש שלי ומכאן בעצם אני נכנס לפלטפורמה. למה אני נרשם? בעיקר כדי שהוא יוכל לשמור לי את הדברים שאני כותב. אתם יכולים לראות פה שיש לי פה כל מיני דברים שכבר עבדתי עליהם, הוא שומר 30 יום אחורה, 7 ימים אחורה, אז זה שווה רגע שיהיה לכם כדי שתוכלו לחזור לזה גם בהמשך. מכאן אני יכול לעשות כמה דברים, אני יכול או לפתוח צ'אט חדש, במקרה הזה אני כבר נמצא כאן, או להיכנס לאיזשהו צ'אט שכבר השתמשתי בו, אז במקרה הזה אנחנו פשוט נתחיל. מה שאתם רואים כאן אני בעצם כותב את מה שאני רוצה שהצ'אט יעזור לי לחפש. ממש כמו שאני אדבר עם בן אדם, ככה אני כותב לצ'אט. כן חשוב כשאנחנו מתעסקים בטכנולוגיה של AI להיות מאוד ספציפי. זאת אומרת, אני ממש אראה לכם עוד רגע מה אני הולך לכתוב, אבל חשוב להגיד לו בדיוק מה אתם רוצים לעשות. אם זה עכשיו פוסט לפייסבוק או ללינקדין או בלוג, אתם צריכים לכתוב לו את זה. מה שעוד אני אעשה, אני אכתוב לו איך אני רוצה שהוא יתפקד ויתנהג. זאת אומרת, אם אני מדבר פה על שיווק, אני אבקש ממנו להיות איש שיווק. אם אני רוצה לדבר על פרסום, אני אגיד לו שאני רוצה שהוא יהיה איש פרסום. זה מאוד משתנה. אז תראו רק שאתם מדייקים במה שאתם אומרים ועושים. אז בואו ניקח לדוגמה, באמת כדי שתראו את הרנדומליות ואת היכולת שלו לעשות על כל דבר. בואו נדבר לדוגמה על צמחי מרפא שעוזרים להבריא כאבי ראש. בסדר? נושא שאין לי מושג בו, אבל זה יכול להיות רלוונטי לכל מיני אנשים שמתעסקים בתחומים האלה. כמובן זה יכול להיות רלוונטי גם לתחום שלכם. אז דבר ראשון אני רוצה להיות מדויק ולהגיד לו איך אני רוצה שהוא יתנהג. אז לדוגמה אני אעשה, אני רוצה שתתנהג כמו מומחה לתוכן שיווקי ובעל ניסיון של מעל 10 שנים בתחום. אז אני רוצה שהוא יתפקס ויהיה בן אדם שמתעסק בשיווק. אני יכול להגיד לו גם אתה ספציפית קופירייטר או בן אדם שמתמחה בפרסום בפייסבוק, מה שאתה רוצה. יפה. מכאן אני אומר לו מה אני רוצה. אני רוצה שתכתוב לי פוסט על צמחי מרפא שעוזרים בהבראה של כאבי ראש באופן טבעי. בסדר? זה מה שאני רוצה שהוא יעשה. מה עוד אני אגיד לו? אני רוצה שתוסיף בסיום הפוסט הזמנה לעקוב אחריי לעוד תוכן בנושא צמחי מרפא ורפואה טבעית. אני אתקן לו את זה כאן. תוסיף אימוג'ים רלוונטיים, פשוט כדי שהוא כבר יכניס לי את זה, וריווחים לפי דעתך. מה שקורה עכשיו, אני אלחץ על Enter או לחץ כאן, ובעצם אני משגר את מה שאני רוצה שהוא יעשה בשבילי. לוחץ ואתם תראו רגע שהוא מאבד את מה שכתבתי, ומתחיל לעבוד.
אתם יכולים לראות שהוא כבר מכניס את האימוג'ים, מרווח, עושה לי כותרות. עכשיו, תראו רגע שהוא כמעט יסיים. ממשיך לכתוב, הוא מדבר פה על לבנדר, על נאנה מנטה, כל מיני דברים. שוב, אני לא מבין בזה, אבל מי שמבין ידע לתקן או להגיד אם זה נכון או לא. ואתם יכולים לראות שבסוף רושם לי פה, אם אהבתי את הפוסט הזה, אז אני יכול לעקוב אחריי, כך או כך, לקבל כל מיני תוכן חדש שלי וגם תהיו נוספים, ממש מה שאני רוצה. עכשיו, כמו שאתם רואים, הכתיבה פה היא קצת מקוטעת לי עם רווחים. אני יכול לרשום לדוגמה, קח את הטקסט שכתבת, ותהפוך אותו לפוסט רציף, בלי ריווחים. כל שבגלל שכתבתי לו ריווחים, אז הוא חשב שאני מתכוון ממש לרווחים כאלה, אני התכוונתי ספציפית לרווחים של אנטרים, אבל הנה אני נותן לו לעבוד, וכמו שאתם רואים אני צריך לדייק לו טיפה את הדברים. יכול להיות שהנה עכשיו לדוגמה, הוא לא כתב לי את הדברים האלה, אז אני נותן לו רגע לרוץ, אני אכתוב לו פה, תוסיף אימוג'ים רלוונטיים ורווחים. יפה, אז אני רואה אותו שהוא כבר כותב לי כאן, הוסיף לי את האימוג'ים, עשה לי פה כן רווחים, שם לי פה את כל מה שאני רוצה, ובוא נראה שגם בסוף הוא כותב לי רגע את ההזמנה לעוקבים. הנה, אם אהבתם את הפוסט, רוצים לשמוע אצלכם מרפא ורפואה טבעית, מוזמנים לעקוב אחריי, כך או כך, בלה בלה בלה. יפה, אז תראו שתוך 3 דברים שכתבתי, יכול להיות שלפעמים הוא גם מצליח בראשון, יש לי פה אחלה של פוסט, בסדר? אם אתם סובלים מכאבי ראש עקשניים, במקום להשתמש בתרופות, יש צמחי מרפא שיכולים לסייע בהקלה על כאבי ראש בצורה טבעית. הנה כמה מהצמחים המובילים שיעזרו לכם להרגיש טוב יותר. עכשיו זה ממש מדבר על מה שביקשתי ממנו, ועכשיו הוא נותן לי פה כל מיני דברים שרלוונטיים, אם זה לבנדר, שמננה, ג'ינג'ר, טקמומיל, ממש כל מיני דברים, פלוס הזמנה בסוף של מה אני רוצה שהקהל שלי יעשה, יעקוב אחריי, ילמד עוד, מה שאני רוצה, ויש לי פה אחלה של פוסט שיכול להיות שאם אני הייתי יושב עליו, היה לוקח לי פה לפחות איזה 20-30 דקות, רק לכתוב את הדברים האלה, איך לכתוב, מה בדיוק לנסח, איך להגיד, להוסיף את האימוג'ים, ותראו איך אני יכול פשוט להעתיק את הדבר הזה, לשים אותו בפייסבוק, וזה ייראה כמו אחלה של פוסט שמישהו כתב. כמה דברים שכן חשוב לי להגיד. אחד, ראיתם, הייתי צריך לדייק לו קצת את הדברים, זאת אומרת, אם לא הייתי כותב אימוג'ים, הוא לא היה עושה את זה. שיניתי לו את העניין של הריווחים, אז יכול להיות שאני יכול לבקש ממנו פה עכשיו למספר לי את הדברים, אני יכול לבקש ממנו עכשיו לשנות את האימוג'ים, להוריד את האימוג'ים, לכתוב את זה בצורה יותר כלילה, יותר צעירה, ממש מה שאני רוצה. כן חשוב לדייק אותו, עוד פעם אני אגיד את זה, אז תראו שאתם עושים את זה. דבר שני שחשוב לעשות פה, כמו שאמרתי, הוא להגיד לו איך אני רוצה שהוא יתנהג, אני אעלה רגע למעלה כדי שתראו מה כתבתי לו בהתחלה, אני רוצה שתתנהג כמו בעל ניסיון עם 10 שנים בתחום, אני רוצה לדייק לו את הדבר הזה, אני רוצה לרשום לו מה אני רוצה שתהיה הנאה לפעולה בסוף, כי אחרת הוא לא יכתוב את הדבר הזה, אבל אתם ממש יכולים לראות, אתם יכולים ממש להעתיק את הדבר הזה, לרשום את זה בנושא שלכם, לכתוב לו עוד כמה דברים קטנים, ותראו איך תוך רגע יש לנו פוסט לגמרי מעניין, לגמרי טוב, שבאמת היה לוקח לנו לעשות הרבה יותר זמן, וכבר אני יכול להשתמש בו. נקודה אחרונה שחשוב לי להגיד פה, תראו שאתם עוברים על הדברים, בסדר? לדוגמה, יכול להיות שאני מתעסק בתחום הזה, וג'ינג'ר זה בכלל לא רלוונטי, או שזה לא בדיוק מדויק מה שהוא אומר פה, תכונות אנטי-דלקתיות, יכול להיות שזה לא לגמרי נכון, הרבה פעמים הוא כן צודק, אבל שווה רגע לעבור על זה, לשנות את הניסוחים שיהיו רלוונטיים למה שאתם רוצים, יכול להיות שנגיד השורה הראשונה שכתובה פה אני לא כזה אוהב אותה, או השורה האחרונה, אז כן לעבור על זה, כן לדייק את הדברים ולכתוב את המייל שמתאים לכם, שוב אנחנו רוצים להכניס בזה אנושיות ורגע את הטאץ' האישי שלנו, אז זה ככה דברים שחשוב לעשות. אז זה ChatGPT, מאוד פשוט, מאוד מובן, הוא עושה לכם את החיפוש, תראו איך הוא יצר לנו פוסט ממש מגניב בכמה דקות, אז זה ככה על GPT. אז הפלטפורמה הבאה שנדבר עליה היא Perplexity, די דומה ל-ChatGPT, יש כמה הבדלים קטנים, בגלל זה אני גם מראה אותה, כל אחד מה שנוח לו לעבוד, אז דבר שאנחנו נקליד Perplexity בגוגל, בדפדפן שלכם, ונבחר באופציה הראשונה עם העיגול השחור הזה עם קצת צהוב, ובעצם נגיע לדף הראשי של הפלטפורמה. אתם יכולים לראות שדי דומה ל-ChatGPT, גם כאן יש לנו איזה סוג של אפשרויות, כאן אני יכול בעצם לפתוח צ'אט חדש, פה אני יכול לראות את הדברים שכבר חיפשתי, די דומה למה שראינו ב-ChatGPT, פה בעצם אני כותב מה אני רוצה ממנו, זה נקרא גם פרומפט, אם אתם רוצים לגעת במושגים טיפה יותר המקובלים, פה בעצם אני כותב מה אני רוצה שהוא יעשה, כמו ב-ChatGPT, ההבדל העיקרי בין ChatGPT ל-Perplexity זה בעצם הפוקוס, כאן אני יכול להגיד לו מה אני רוצה שתתמקד בו בחיפוש שלך או במה שאתה כותב לי, אם אני בוחר באופציה הראשונה של All,
אז זה די מתנהג כמו איזשהו מנוע חיפוש, די דומה לגוגל. ChatGPT הוא לא בדיוק אותו דבר, אז אם אתם מחפשים דברים, אתם יכולים לגמרי לנסות רגע להשתמש פה באופציה הזאת של הפונקציה הזאת. לא צריכים להסתכל, פחות רלוונטי לנו כרגע. יכול לעשות פה כל מיני חיפושים של דברים אקדמיים יותר, של סרטונים, אבל תכלס מה שאנחנו נתמקד בו היום זה ה-writing, זה הכתיבה. בעצם להפוך דברים לטקסט וממש ליצור תוכן שהוא איכותי יותר בהתמקדות של הכתיבה. אז אנחנו נלחץ כאן ונתחיל לכתוב. אז פה, שוב, יכול להיות שראיתם את זה, אבל כאן הוא בעצם כותב לי שהוא לא עושה את חיפוש בעצם באינטרנט. תכלס אני תמיד עובד עם זה, פשוט רושם לו ישר. יש כאלה שפשוט יחפשו רגע את המידע, יעבירו את המידע, יעתיקו אותו, ואז רק יכתבו. ממליץ לכם פשוט לכתוב, די דומה ל-GPT. תראו מה עובד לכם יותר טוב, אתם יכולים לנסות את שתי האפשרויות, אבל בואו רגע נתמקד. אז אני מעביר את זה ל-writing, ולוחץ על בעצם מה אני רוצה שהוא יעשה. אז כמו ב-ChatGPT, גם כאן, אני רוצה להיות מדויק, להגיד לו איך אני רוצה שהוא יתנהג, להגיד לו מה אני רוצה, ולהיות מאוד ספציפי, ושוב, אם אני רוצה לעשות לו כל מיני תיקונים, גם כאן אני יכול לעשות את זה. אז בואו נתחיל. אני רוצה שתתנהג כמו מומחה ביצירת תוכן, בעל ניסיון של 10 שנים בתחום. תכתוב לי פוסט לפייסבוק, שוב, כמו שנגענו, חשוב להגיד לו מה אני רוצה שהוא יכתוב, וגם לאן אני רוצה, זאת אומרת, מה אני רוצה שיכתוב לי, פוסט לפייסבוק, בלוג, זה די משנה רגע את הכמות טקסט ואת הצורת כתיבה קצת. אז עוד פעם, תכתוב לי פוסט לפייסבוק, בנושא צמחי מרפא, שעוזרים בהפחתה של כאבי ראש. תוסיף בסיום פוסט, הזמנה לעקוב אחריי לתכנים נוספים, ואפשרות להגיע לפגישת ייעוץ 1-על-1 בקליניקה שלי. תוסיף אימוג'ים רלוונטיים, ונראה לי זה די מספק, ובעצם אני אלחץ כאן לשגר אותו. יש כן אפשרות לגרסה של פרו, די כמו ב-ChatGPT, ממליץ לכם, אתם יכולים לנסות, לא לנסות, אני כרגע ממש אעשה איתכם את הדברים החינמיים, אין סיבה לשלם על זה, ויכול להיות שיש פה איזה מישהו שממש קריטי לו, אתם כן תקבלו אולי תוצאות קצת יותר טובות, אז אם יש מישהו שזה העולם שלו והוא כותב תוכן, אז אתם יכולים לנסות גם רגע את הזה, הם נותנים לכם פה איזה 5 אפשרויות לחיפושים בגרסה של הפרו, היום אנחנו נעשה את זה רגע בגרסה החינמית. אז אני בעצם לוחץ, מאשר לו, ונותן לו רגע לעבוד, והנה אתם יכולים לראות כבר שהוא מתחיל לכתוב לי, צמחי מרפא לכאבי ראש, טיפול טבעי חכם, הוא אומר לי רגע מה זה בכללי, מכניס אותי רגע לצמחי המרפא שיש לכאבי ראש, די דומה למה שעשינו מקודם, הלבנדר, קמומיל, נגענו בהם, מקבוע אחרי לקבלת טיפים בריאותיים וטבעיים, הנה הוא רושם לי פה את העניין הזה לקבלת ייעוץ אישי והמלצות ספציפיות, מוזמנים להגיע לפגישת ייעוץ, בסדר, נותן לי פה אפילו אשטגים, אימוג'ים רלוונטיים, אז אתם יכולים לראות שעוד פעם, בכמה לחיצות מצאתי לי והגעתי לפוסט מעולה, שהייתי כותב אותו וכנראה הייתי משקיע בו לפחות איזה 10-20 דקות, אם לא יותר, פוסט שכתוב טוב, תוכלו רגע להתווכח אם ChatGPT עשה את זה יותר טוב, אם הוא עושה את זה יותר טוב, שוב, אפשר להתווכח על זה, אבל שתכירו את שתי האופציות. גם כאן אמרנו, להתמקד במה אני רוצה שהוא יעשה ויכתוב לי כבר בשאלה, וגם פה, עוד פעם, זה מאוד חשוב, גם ב-GPT, לעבור על הטקסט הזה, לעבור לראות שהוא נוגע בדברים, שהוא אמיתי, בסדר, יכול להיות שזה יראה כמון בכלל לא קשורים, ואתם צריכים רגע לגלות את הדבר הזה, אז לעבור על הטקסט, לראות רגע שהוא כתוב כמו שצריך, לפעמים יש לו כל מיני טעויות כאלה, הוא כן יחסית תומך יותר טוב בעברית מה-GPT, זה כן חשוב להגיד, אבל שוב, לראות רגע שאין פה איזה טעות כתיב, שאין איזה משהו שנראה לי טיפה מוזר, אני יכול להגיד שאני מוריד איזה 2 צמחים שרלוונטיים, אני יכול להוסיף אולי, יכול להיות שהחלק האחרון נגיד טיפה כתוב לי בצורה פחות טובה, פחות שאני אוהב אותה, אז אני אשנה את זה קצת, אז שוב, לעבור על הדברים, לראות שאני אוהב את זה כמו שצריך, התחלה טובה, יכול להיות שאני אגיד, אני לא רוצה את הכותרת הזאת, כן רוצה, אז לא לעשות את הדבק, לעבור על זה קצת, אבל אתם יכולים לראות שעוד פעם, תוך כמה דקות, אפילו לא דקה יכול להיות, כבר יש לי פה פוסט שנראה מעולה, ואני יכול להעתיק אותו, לעצב אותו קצת, ולפרסם.